יוני בן מנחם, מזרחן, חוקר בכיר במרכז הירושלמי לענייני חוץ וביטחון, שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב לכם, בוקר טוב. כמה זמן תחזיק הפסקת האש בסוריה לדעתך? זה קשה לדעת, יש דיווחים מהבוקר שהבדואים, הג'יהאדיסטים האלה שתקפו את הדרוזים בסואדה, התחילו לסגת, והכוחות של הטרוריסט הזה, אבו מוחמד אל-ג'ולני, הם לפי ההסכם ניצבים בכניסות לאזור סואדה וביציאות ומשליטים סדר. נראה כמה זמן זה יחזיק מעמד. בינתיים עיתון השרק אל-אווסט מדווח הבוקר שיש חשש שהמהומות האלה וההתקפות האלה, הג'יהאדיסטיות, התפשטו לצפון מזרח סוריה, לאזור של הכורדים. גם כן מדברים על שהשבטים הבדואים שם יעשו מעשה טבח. הם כמובן מכחישים ואומרים שהיחסים שלהם עם הכורדים טובים, אבל המצב בסוריה הוא בהידרדרות ביטחונית, וספק גדול מאוד, יש פה שאלה גדולה מאוד, האם אבו מוחמד אל-ג'ולני בכלל יכול לאחד את סוריה, יכול להיות המנהיג שלה. העסק נראה לקראת קריסה. כן, אז השאלה, מה לדעתך ישראל צריכה לעשות בשלב הזה? כשאנחנו צריכים להגיד, יש לנו ברית משמעותית עם הדרוזים, עם האחים של הדרוזים גם בסואדה, שהם למעשה מהווים גם אזור חיץ אנושי אל מול המטורפים שם בסוריה, בהנהגת אל-ג'ולני. אסור להפקיר את הדרוזים בשום מצב. צריך להגן עליהם, כי אם אנחנו נפקיר אותם, יחסלו אותם, יטבחו בהם ויגרשו אותם מג'בל אל-דרוז. זה צריך להבין את הדבר הזה. יש התפתחות מאוד מאוד מסוכנת בסוף השבוע מבחינתה של ישראל, מכיוון שאבו מוחמד אל-ג'ולני הוא הפך לאתרוג של ממשל טראמפ, הוא מאתגר אותו, הוא מסתכל על זה מזווית אסטרטגית, לא מעניין אותו דמוקרטיה, לא מעניין אותו זכויות אדם, ולמעשה הממשל כופף את ישראל. המדיניות של ישראל הייתה גם באופן מוצהר, גם ראש הממשלה הצהיר וגם שר הביטחון הצהירו שלא ירדו כוחות של המשטר הסורי הדאעשיסטי הזה אל דרום סוריה. ישראל לא תאפשר זאת, והנה ישראל בלחץ אמריקני התקפלה בסוף השבוע ואפשרה את הירידה של הכוחות של אל-ג'ולני לאזור סואדה, כביכול להשליט סדר, והדבר הזה הוא דבר מסוכן ביותר, מכיוון שהם עלולים שוב לעשות מעשה טבח בדרוזים, ויש פה מצב מאוד מאוד מורכב. ישראל פה צריכה לנווט בתוך הלברינט הזה, והבעיה זה המדיניות האמריקנית, מכיוון שטראמפ הוא נחוש לעשות סדר חדש במזרח התיכון, הוא מחפש שליטים דיקטטורים שיעשו את המדיניות שלו, כמו אל-ג'ולני, שאותו הוא מחבק בלחץ של סעודיה וטורקיה, וזה מכניס פה את ישראל לבעיה גדולה מאוד בגבול הצפוני. כן, יוני בן מנחם, תודה רבה לך על הדברים האלה, תודה, והמשך יום טוב. תודה.